התחלתי להסתובב מטר-מטר, ואני פתאום רואה את הבסיס של קרניים של אייל או יחמור או משהו, אבל מאובן. ואז אני מוצא חתיכת אבן משונה, מאורכת כזאת. ומאז התחילה כל הצרימוניה. מצאנו כאן כלים שעשויים על בזלת. כאן אתם רואים דוגמה של כלי שנקרא אבן יד. זה הכלי הכי פופולרי בתקופה הזאת, בתקופה של הפלאוליט התחתון, שבה בני האדם יכולו להשתמש בו למגוון פעילויות כמו חפירה, ביטור, חיתוך וכן הלאה. אנחנו נמצאים באתר של עובדיה, זה אתר מאוד מאוד עתיק, ולמעשה זה אתר השני הכי עתיק מחוץ לאפריקה. ואנחנו באמת מחפשים בו את מי היו בני האדם שישבו באזור הזה. מדובר על בערך 1.5 מיליון שנה לפני זמננו, אלה לא היו אנשים כמוני וכמוכם, אלה היו מינים קדומים יותר של אדם. בהתחלה חשבו שעובדיה זה אתר אפריקאי, סוואנה אפריקאי, בגלל כל מיני בעלי החיים האפריקאים שנמצאו בו. ג'ירפות, רעמים, זברות, יש לנו גם ממוטות, היפופוטמים, קופי מקוק. אבל היום אנחנו יודעים שזה בעצם יער מיוער ביותר. פרויקט עובדיה החדש, המטרה שלו זה לא רק לחקור את האתר עצמו ואת האוכלוסיות שחיו בו, אלא הוא בעצם גם נועד להיות פתוח לציבור. נולד שיתוף פעולה מיוחד, מרתק, היסטורי, עם רשות העתיקות, להנגשה של הציבור וחשיפה של אתר הארכיאולוגי המיוחד ברמה עולמית, אתר עובדיה. מי שבא לבקר באתר מן הסוג הזה בעצם חודר לעולמות קדומים, נעלמים, מסתרים, שהסיפור שלהם נעלם עד אשר הגיעו החוקרים, והמשך החפירות תשפוכנה אור נוסף על תולדות האדם במקום הכל כך מיוחד הזה. אנחנו במועצה האזורית עמק הירדן שמחים וגאים להיות שותפים לפרויקט שמנגיש סוף סוף את עובדיה אחרי הרבה מאוד שנים לציבור הרחב, שיוכלו לראות מקרוב ובאופן הכי בלתי אמצעי שיש את הפרה-היסטוריה, ולהבין מה היה פה הרבה הרבה לפני שאנחנו הגענו.